נעסוק בו היום הוא בעצם, הכותרת הכללית היא דתות. זאת אומרת, לאחר שאדם מגיע לתובנה שאכן ישנה איזושהי מציאות רוחנית שאמור לשאוף אליה. זאת אומרת, על פי המסורת היהודית אנחנו יודעים שהאלוקים בעצם טבע בנפשו של האדם את הצורך להאמין במשהו. זאת אומרת, כמו שהוא טבע בגופות שלנו את הצורך לאכול, ואדם שאמור להיות מבחינה בריאותית בריא, אמור להרגיש לבד את הצורך לאכול. אם הוא יגיע לרמה גבוהה יותר של זיקוך, הוא אפילו ידרוש לבד את סוגי המאכלים שהוא מרגיש צורך אליהם. זאת אומרת, הוא יכול להגיד, עכשיו אני צריך מתוק, עכשיו אני צריך מלוח, עכשיו אני צריך צורה כזו או אחרת של מאכל, או פה אני צריך שתייה ופה אני צריך מאכל. האלוקים טבע בגופו של האדם את הצורך לאכול כדי שיוכל לשרוד. באותה מידה, הוא טבע בנפשו של האדם את הרעב לאמונה. כל אדם עלי אדמות אמור להרגיש צורך להאמין במשהו. האלוקים עשה את זה בכוונה תחילה כדי שאנחנו נגיע בסופו של דבר לאמונה האמיתית, נקרא לזה ככה. לאמונה האבסולוטית והיחידה, שדרף נדבר מהי, אם באמת קיימת או לא. אבל האלוקים ודאי טבע בנפשו של האדם את הצורך להאמין, לכן אתה תראה את כל המין האנושי כמעט, לאורך כל ההיסטוריה, מחפש, שואף, רודף, מחפש איזשהו אחיזת חבל, איזשהו קצה של חוט, ללכת אחריו. וככל שהוא ינסה יותר, הוא ינסה לעלות תיאוריות, להרוס אותם, לבנות בתים ולבנות אותם מחדש. זה כל המהלך הזה יהיה בעצם שהוא חיפוש עצמי של האדם, למצוא איזושהי נקודת אמת שאז תשקיט את מצפונו. על האדם היהודי כתוב בספרים, שאולי... אולי בניגוד לשאר העמים אחרים, אולי אפילו בהתאמה לשאר העמים אחרים, כל מין צריך למצוא את מינו כביכול, למה אני מתכוון? האדם היהודי לא ירגיש אף פעם שקט, אף פעם רגוע, עד שהוא לא יקבל את המזון המתאים לנשמה שלו. ולכן האדם יכול להרגיש מתוסכל, בלי להבין מדוע הוא מרגיש בצורה כזאת. קחו למשל דוגמה אם אדם קנה מזגן, והוא איננו יודע כיצד להפעיל את המזגן הזה, או כיצד לחבר אותו לנשמה. לשקע החשמלי. האדם הזה נמצא בתסכול מאוד מאוד גדול, מכיוון שהוא יודע שיש לו מזגן, מצד שני איננו יכול להפעיל אותו. אז אדם נמצא באיזשהו מצב שהוא קרוע לכאן ולכאן, הוא יודע שיש לו מזגן, הוא יודע שיש לו פוטנציאל, ועכשיו בקיץ יכול להיות לו מאוד מאוד נעים. אבל מצד שני, הוא לא יודע כיצד להשתמש בו. אז בינינו יהיה הרבה יותר מתוסכל מאדם שאין לו מזגן בכלל. אדם שאין לו מזגן בכלל, לא מודע למציאות, אין לי מזגן, ממילא ככה אני אשרוד וככה אני אסתדר. אבל אם יודע, יש לי מזגן, רק אינני יודע כיצד להפעיל אותו, הוא יהיה מתוסכל ברמה יותר גבוהה. ולכן כתוב בספרים הקדושים שהאדם היהודי, הוא קיבל מזגן, נקרא לזה נשמה אלוקית. תכף נתייחס לזה, מה מי שאיננו יהודי קיבל. אבל באופן כללי, לאדם היהודי יש נשמה יהודית מאוד מאוד גבוהה. והנשמה היהודית הזאת, היא יודעת, יש לי כבכל פוטנציאל אדיר, יש לי מזגן. אבל אם אני לא אתחבר למקורות הנכונים, אני אחפש וחפש וחפש, ואני אף פעם לא ארגיש מסופק. שלמה המלך הגדיר את זה במשפט אחד. והנפש לא תמלא. תמיד האדם ירגיש מחפש. ולכן תראו, בכל העולם כולו, הדת, נקרא לזה ככה, המחפשת ביותר, התושבים המחפשים ביותר זה הישראלים. בכל העולם. תגיע לסוף המזרח הרחוק, וחלה בארצות הברית, ממזרח למערב, תבדוק טוב. המחפשים הגדולים ביותר זה היהודים. מדוע? עד שהם לא יקבלו את המזון המתאים אליהם, הם יחפשו, הם ישתוקקו, אף פעם לא יגיעו לסיפוקם. יכול להיות שהם יגיעו לסיפוק רגעי, של תקופה מסוימת, של שנים מסוימות, אבל בשלב מסוים ימשיכו להרגיש את הצימאון הזה, וימשיכו לחפש. אני זוכר שאני הגעתי פעם לאפסטייט ניו יורק, ליד האוניברסיטה שלמדנו, פגשתי איזשהו כפרי אחד, ואמר לי, וואו, אתה מישראל? אמרתי לו, כן, אני מישראל. הוא אומר, אתם המעצמה, אחת הגדולות בעולם, נכון? תגיד לי את האמת. אמרתי לו, בכלל לא, אנחנו בסדר גודל של 6 מיליון איש, מה לא יכול להיות? הייתי בטוח שאתם לפחות, כמו הסינים, לפחות. ארצות הברית, אמריקאים, כאילו רוסים, אני מבין. אני שואלת לו, למה הגעתי למסקנה הזאת? הוא אומר, כיוון שכל מקום שהסתובבתי, אני רואה ישראלים. סימן, מאוד מאוד פשוט, כנראה אתם מיליונים. אם בכל מקום בעולם שאתה מסתובב, אתה פוגש ישראלים,
אתה מבין שהחברה האלה כנראה הם בכמות אדירה של אנשים שהמדינה לא יכולה להכיל אותם אולי, והם מתפזרים, מפשטים, מחפשים את עצמם. אלא היהודי מת ויחפש את עצמו. כי הוא לא ירגיע לסיפוק המלא שלו עד שהוא בעצם מתחבר למקורות, שתכף נראה על מה אנחנו מדברים. על אותה אמת גבוהה שאלוקים תכנת אותו במיוחד שהוא ישאף אליה, שהוא ירצה אותה, שהוא ישתוקק אליה. ועד שהוא לא יקבל את הסיפוק שלו, הוא תמיד יחפש. אבל אנחנו ננסה היום לתת לעצמנו איזשהו אתגר, להציב בפנינו את העובדה של האדם המחפש אמת, בצורה אובייקטיבית. אני מחפש דרך רוחני. אז אנחנו נציב לנו על השולחן, ואם היה לנו בקהל אנשים שמייצגים את הדתות השונות, היה לנו אולי יותר קל. אבל אנחנו נציב בפנינו בעצם את האתגר לחפש דרך רוחנית היום. בלי שום נגיעות אישיות. אני אציב את עצמי בתור, נקרא לזה אדם אתאיסט, אדם שאין לו דרך רוחנית כזו או אחרת, אני לא מוגבל לדרך רוחנית כזו או אחרת, אני מעוניין לבחור. בואו נציע לעצמנו ונראה באמת באיזה דרך כדאי לי לבחור. לצורך העניין, אנחנו נשתמש בארבעת הדתות הגדולות, נקרא לזה כך, שהיום מעניינות את העולם המערבי ואת העולם המזרחי בכלל. זאת תהיה הבודהיזם, הנצרות, האסלאם וכמובן גם היהדות. אנחנו ננסה לראות מה ההבדל בין הדתות השונות. כיצד אני יכול לבחור דרך רוחנית שאני לא אפספס אולי את המהלך חיים שלי. ולכן אנחנו נשתמש בשלושה קריטריונים עיקריים. תחילת הדת, הפלוקלור של הדת, חגים, מנהגים, מצוות וכן הלאה, ובסופו של דבר גם כתבי הקודש של הדת. אלו הם שלושת הקריטריונים שאנחנו הוציא בפנינו כדי לבדוק מהי איכות הדת, כי תכף נראה שהכמות איננה רלוונטית בכלל. כי פעם שאלו את אחד החכמים, מדוע יש יהודים פחות מגויים בעולם? תראה כמה גויים יש. תראה כמה נוצרים, תראה כמה מוסלמים יש בעולם. כמה בודהיסטים יש בעולם. כמה כבר יהודים יש בעולם. אז אולי אם הייתי הולך אחר המספר, אז ודאי שהייתי צריך לבחור את אחת הדתות היותר גדולות, ודאי לא יהדות, זה היה אולי באופציה האחרונה שלי. אבל לא שמספר זה בכלל לא רלוונטי לאיכות הדבר, כי מה יש יותר בעולם חול או יהלומים? ככה שהמספר, הכמות, איננה מהווה בשבילנו איזשהו קטגוריה כזו או אחרת בכלל לבדיקה. אנחנו נבדוק את התוכן. כמו שאומרים, אל תסתכל בקנקן, אלא במה שיש בו. לא בתפארת החיצונית, אלא התוכן הפנימי הוא זה שעניין אותנו. ויהווה בפנינו איזשהו אתגר מסוים לבדוק איזה דרך כדאי לבחור. ולכן, כנקודה מקדימה, אני צריך לבדוק דבר ראשון, האם יש בורא לעולם או אין. למה אני מתכוון? שוב בתור אדם שאינני מאמין. אני רוצה לבדוק. מכיוון שאם אין בורא לעולם, חס ושלום, אז מלא העולם הזה עולם אקראי, עולם של הפקר. אם כך, כל הדרכים כשרות. אם אין בורא לעולם, כל הדרכים רלוונטיות. אף אחד לא יכול להגיד לי שדת אחת עדיפה על חברתה. כל אחד עושה מה שמתאים לו, למה שהוא מתחבר, למה שמוצא חן בעיניו. אבל ודאי שאין קריטריונים בסיסיים לבחון מה טוב ומה לא טוב. כי טוב ולא טוב יהיה יחסים, אין בורא לעולם. ואני אסביר למשל, אם ניקח מושג שהוא לכאורה אוניברסלי, לגנוב, זו פעולה חיובית או פעולה שלילית? מה אתם אומרים? בדרך כלל אנשים אמרו, זו פעולה שלילית. לגנוב זה דבר אסור. למרות זאת שאנחנו גדלנו על סרט שנקרא רובין הוד, ורובין הוד, כל הנושא העיקרי בסרט זה גנב. גנב מדופלם, שלכאורה עושה חסד, נקרא לזה אנושי. משתדל להציל את האנושות מכזה מצב או אחר. אז הנה גניבה שלכאורה היא אולי טובה. ככה אנחנו נעבור כביכול איזשהו קונסנזוס כזה או אחר. רציחה זה דבר טוב או לא טוב? אני אגיד לי ודאי שלא טוב. מי אמר שזה לא טוב? מי אמר שזה לא טוב? אתה החלטת שזה לא טוב, אבל מי אמר שזה באמת לא טוב? אני רוצה דבר אבסולוטי. שאני אוכל לדעת זה נכון, זה לא נכון. כיצד אני אוכל לעצב את החיים שלי? אני רוצה לדעת מהו מעשה נכון, מהו מעשה לא נכון. ואם גדלתי בחברה מסוימת, למה זה מחייב אותי? אולי נקרא לזה הנתונים שהחברה שבה אני גדל איננה טובים בכלל? זה נורמות חברתיות. וכל אחד שגדל בחברה יודע שהחברה היא מאוד מאוד דינמית. והסטייה של היום היא הנורמה של מחר. אז אם פעם, אני לא יודע, ללכת עם שרבולים קצרים או להיכנס ליחסי אישות לפני החתונה היה ממש פריצות והיה ממש נורא והיום וחס ושלום שלא ישמע בקרבנו כאלה דברים. היום? יחסים לפני החתונה? מה, איך אני אכיר את בעלי? כאילו, זה מובן מאליו, סליחה, אני חושב שזה פרימיטיביות לשמור על איזשהו
ערכים ישנים ומאוד מאוד לא, לא, לא הגיוניים, אני חושב. מי יקבע מה נכון, מה לא נכון? אם לא היה בורא לעולם, אז חס ושלום באמת כל אחד יעשה, איש הישר בעיניו יעשה. בהתאם לחברה שהוא נמצא, אתה לא מתאים לך, תעבור חברה, אבל אין אמת או שקר מוחלטים. אבל במידה ויש בורא לעולם. ואני חושב שהיום, רק למזמן הייתי בסמינר של סטודנטים, ניגש לסטודנט ואמר, אני רוצה הוכחה שיש בורא לעולם. אני רוצה לדעת, לא להאמין. אמרתי לו, זה אתגר מאוד מאוד יפה. אני חושב שכך באמת צריך להיות, שאדם צריך לדעת ולא להאמין, כמו שהתורה מצווה, וידעת היום והשבועות האלה לבביך. הוא אמר, לא, לא, אבל אי אפשר לדעת שיש בורא לעולם. אתה מאמין. אמונה, אז אתה מאמין, אני לא מאמין, בסדר? אני רוצה ידיעה, אתה יכול לידע אותי שיש אלוקים, שיש בורא לעולם? אתה לא יכול. מילא אני יודע, אני ממשיך עושה מה שאני רוצה. אז אמרתי לו, בוא נבדוק, אני ואתה, אבל באופן אמיתי. לקחתי שעון. לצורך העניין, נגיד, זה השעון שלי. איפה הפלאפון שלי? לא מוצא. זה שעון. שאלתי אותו, תגיד לי, את השעון הזה מישהו יצר, או שהוא התפתח במקרה, לאט לאט, עם מיליוני השנים, בצורה של מוטציות אקראיות, או לא משנה, ברור טבעי, איך שתבחר. השעון הזה נוצר במקרה, או מישהו יצר אותו? מה הוא ענה לי? ודאי שמישהו יצר אותו, אתה צחוק על האינטליגנציה שלי? אמרתי לו, אתה מאמין או יודע? זו שאלה, ודאי שאני יודע. אני יודע שמישהו יצר את זה, אתה לא רואה את השעון הזה? השעון הזה מסודר, מתוכנן, מתוחכם. ודאי שמישהו עשה אותו. אמרתי לו, אתה מאמין או יודע? אמרתי לך, אני לא צריך לחזור פעמיים, אל תלעג לאינטליגנציה שלי. אמרתי לו, אז תקשיב טוב. אם על שעון פשוט אפילו, אתה יודע בוודאות שמישהו יצר אותו. אין לך שום ספקות בדבר. ב-200%, אתה יודע, את השעון הזה מישהו יצר. מי זה כרגע? זה לא כל כך מעניין אותי. ודאי שמאחורי השעון הזה יש יצרן אבל. כי אתה רואה דבר מסודר. אתה רואה דבר מתוכנן. חייב שלא מתכנן. א', ב', בלוגיקה פשוטה. ממילא אמרתי לו, אז בוא נעבור עוד שלב. אם על השעון הזה אתה משוכנע שמישהו עשה אותו. מה יותר מתוחכם? השעון הזה או מוחו של האדם? אמר לי, תראה, אני סטודנט לפיזיקה, אבל גם בביולוגיה קצת אני מבין. מוח של האדם הרבה יותר מתוחכם. על מה אתה מדבר? הרי הוא יצר את השעון. אמרתי לו, נהדר. אז בוא נחזור רגע אחורנית. אם על שעון אתה יודע ב-200% שמישהו יצר אותו, כיוון שהוא מתוכנן ומתוחכם, אז מוח של האדם שלאין ארוך הרבה יותר מתוחכם, כן היה יכול להיווצר על ידי פעילויות כאלה ואחרות של אקראיות? אמר לי, אתה צודק. אם את השעון אני יודע שמישהו יצר, את מוח האדם אני בוודאי יודע שמישהו יצר. מי הוא? אנחנו תכף נבדוק. אבל אם נסתכל על כל העולם הזה, אני רואה סדר מופתי. ממילא אני יודע, מישהו יצר אותו. על חד כמה וכמה שחוקי הטרמודינמיקה רק מסייעים עבורי להתווכח בדברים. אם תיקח את החוק השני של הטרמודינמיקה, האנטרופיה, שכל העולם שואף לאי סדר, שתשאיר סתם חומר גולמי אמור להתפרק, להרס, להירכב, לא להיבנות, לא להתייצב, לא להשתנות לחיוב. כל הפיצוצים שאני ראיתי בזמן האחרון לא יצרו דבר בונה. אבל זה נושא בפני עצמו, אני כרגע לא נכנס לזה ודאי. אלא השכל האנושי מבין, לעולם הזה חייב היה להיות בורא. ולכן, אם אני אגיע למסקנה הזאת, שיש לעולם הזה בורא, אני התקדמתי שלב. והשלב הזה מיד מנפה לי הרבה מאוד ספקות בדרך. ואני אסביר לכם מדוע, מסיבה מאוד פשוטה. כי במידה ויש בורא לעולם, כל מה שמעניין אותי כרגע זה האם הוא גילה את רצונו בעולם או לא. כי אם הוא גילה את רצונו, אני אעבור בין הדתות השונות, ואני אגיד לרבותיי, אני רוצה קצת מה שנקרא תפריט שלכם. תנו לי הוכחות שאכן אתם, מה שנקרא, יש לכם קשר עם הבורא. אני רוצה הוכחות. תנו לי אמצעי שאני אוכל לבחון, שאכן יש לכם קשר עם הבורא. תקראו לזה איך שאתם רוצים, אבל אני רוצה לבחון בלוגיקה הפשוטה שלי. שוב פעם, אני אדם אתאיסט, עובד מהצד הזה מתבונן. אין לי שום אינטרס לא ליהדות, לא לאסלאם, לא לנצרות, לא לבודהיזם. אני רוצה לבדוק. אז אני מתחיל בבודהיזם, למשל. ומי שקצת מכיר, הבודהיזם בעצם התחיל
מהאדם של שמו הוא ודאי לא בודה, כן, בודה זה הכוונה הפירוש המילולי של שטוף אור. סידהרתה זה היה השם שלו, גואטמה סידהרתה, שהתחיל בערך לפני, ב-400 לפני הספירה, פחות או יותר, זה הייתה השנה, אנחנו לא יודעים במדויק, גם ההודים עצמם או היפנים לא יודעים בדיוק מתי זה התחיל. יש אגדה מסוימת על נסיך בשם סידהרתה, שהתחיל את דרכו בתור אדם, ילד מאוד מפונק, שעד גיל 20 היה לו את כל מנעמי העולם הזה. עד שם אחד הוא יצא מן הארמון וראה סבל, ראה אדם חולה, ראה אדם שהוא זקן, ראה אדם שנפטר. כאב לו הצער בעולם, הוא חיפש פתרון לזה. החליט לעזוב את ביתו, את הארמון המלכותי, והתחיל לחפש בעולם בעצם את המזור לכל הסבל האנושי. הוא חי חיי סגפנות מאוד גדולים, עד שיום אחד הוא חווה, ככה הם טוענים, דבר שנקרא נירוונה, הארה. והוא בעצם גיבש עכשיו, מאותו זמן, עקרונות לחיים נכונים. עקרונות, נקרא לזה, להימלט מהסבל האנושי. שיהיו כלולים, יש קצת מכיר דעת הבודיזם, אין להם הרבה מאוד, נקרא לזה, קריטריונים, אלא הכוונה היא נזירות, פחות או יותר, אי קיום יחסים בצורה לא טובה, להשתדל לא לפגוע באיזשהו בעל חי. דברים יפים, דברים ששומרים על קונצנזוס מסוים, דברים שבעצם, בוא נקרא לזה ככה, יכולים לתרום לאדם בחייו, אין לי שום ספק שבעולם. אבל אם הייתי שואל את אותו בודהה, אותו סידהרתה, מאיפה אתה יודע שהדרך שלך היא נכונה? אולי אתה טועה, כמו כל תיאוריה אנושית. אני זוכר שהרב שח זצ"ל, אחד מגדולי ישראל, פעם הגיע לבית החולים. והוא סבל מבעיות בלב, והוא נאלץ לעבור ניתוח בלב, וטיפל בו אחד מהפרופסורים הגדולים ביותר בארץ ללב. לאחר שהרב סיים את תקופת השהות שלו בבית החולים, ניגש אליו הרופא, אמר, אני יכול להצטלב עם כבוד הרב? הרב אמר לו, בבקשה, רק אני מבקש לך לענות לי על שאלה אחת. אמר לו הרופא, איזה שאלה? אמר לו הרב, יש לי שאלה, תגיד, אתה מומחה בלב? אמר, כן, מומחה מספר אחד בארץ, ברוך השם. אתה מכיר את לב האדם? מכיר מצוין, אמר. אמר, זו עוד שאלה, יש לך רכב? אמר, כן, יש לי רכב. זה אותו רכב שהיה לפני שנתיים? ודאי שלא. אני כל שנה מחליף רכב. הרכב של לפני שנה זה עגלה עם סוס, לעומת הרכב של שנת 2007. כל שנה, שנתיים אני דואג להתחדש, ברוך השם יש את האפשרויות, יש את האמצעים, למה לא? אמר לו הרב, מעניין. אתה אומר שכל שנה משתכללים, כל שנה משתפרים, בוודאי. קח רכב לפני 30 שנה, זה קורקינט, אפשר בכלל לקנות את זה רכב. השנה, זה לאט לאט, כל שנה משתפרים. אז הוא אומר, יופי, אז בוא נשים את הרכב רגע בצד, את הלב של האדם אתה מכיר? הוא מכיר, אמרת לך, מצוין. תגיד לי בתור רופא, היה שייך לשכלל את לב האדם קצת? לשפר אותו? לתכנת אותו בצורה אחרת, היה אפשר? אומר לו פרופסור, בשום פנים ואופן לא. לב האדם מושלם, מושלם. קח את כל ה... נקרא לזה חכמי אומות העולם. מאז בריאת העולם ועד היום, הוא אמר. קח את כל הגאונים, את כל הרופאים, את כל המדענים, את כולם, כולל כולם. תבקש לנסות לב, הם יוכלו? אתה חי אחד, הם לא יוכלו לנסות. מכלום. אז לב. הלב של האדם, אומר לו הפרופסור, מושלם. אומר לו, הרב הזה שלי שלה רק אחרונה. תעני רק עליה בקצרה, כי אין לו הרבה זמן, אבל מדוע רכב כל שנה אתה מבין שהם מחליפים, משכללים, מתקדמים? והלב של האדם, אתה אומר שהוא כבר קיים, אנחנו לפי המסורת היהודית, מי שכבר קיים 5,767 שנה, אתה אומר שאין מה לשכלל בו, אין מה לשפר אותו. למה? מה ההבדל? אמר לו הרופא, הבדל מאוד פשוט. אני אולי לא יודע אותו, אני חושב שאתה הרב בדי יודע אותו. אמר לו הרב, אז אני אענה לך בפשטות. לב האדם נוצר על ידי האלוקים, לכן הוא מושלם. מכוניות, תוצר של בני אדם. אז בני אדם בונים, הורסים, ממציאים, משכללים, מתקנים, טועים. זה האדם. הרי שאדם טועה, מה אני עושה? אני סך הכל בן אדם. אז כל חוכמה אנושית, כל תיאוריה אנושית חכמה ככל שהיא תהיה, אבל זה תיאוריה אנושית. אין לה שום קשר עם תיאוריה אלוקית. היא בכלל לא בר השוואה, ברת השוואה. ולכן בודהיזם עם כל היופי שבדבר, אבל בתור דרך רוחנית, בתור אמת, בתור שאני אבנה את החיים שלי לפי זה? למה לי? אם אני יודע שיש בורא לעולם, אז אותו סידהרתה אין לו שום קשר עם בורא העולם. הרי הבודהיזם במקרה הטוב זה דת אתאיסטית,
כמובן שאיננה מאמינה בכלל באלוקים. במקרה היותר גרוע, הם עובדי עובדה זרה. הם עצמם את סדהרתה בשלב מסוים, אחרי שהוא נפטר, עשו אותו אל. התחילו לעשות פסלים מאוד גדולים שלו. התחילו לעבוד אותו, התחילו לפסל אותו, התחילו לשים את העיניים של משה קצת במזרח, יודע, שם את העיניים של הבודהקי וכל, בראש כל מנזר, להראות כביכול שהוא משגיח, רואה אותנו. לקחו את הבודה, לקחו את הבודה ועשו אותו בעצם אל. לא. במקרה הטוב אמרנו שהם עובדי עבודה זרה. שהרמב״ם מסביר שכיצד התחילו עובדי עבודה זרה מהשורש שלהם, בהתחלה כולם האמינו באלוקים, לא היה בכלל ספק בדבר הזה. רק אם השתלשלות הדברים הבינו שכמו שיש מלך, אז למלך מן הסתם יהיו שרים. אז כמו שצריך להעריץ ונקרא לזה להוקיר את המלך, צריך להעריץ ולהוקיר גם את השרים שלו. אז התחילו לעבוד לכוכבים. שמש, ירח, עד היום שיודע במזרח, ודאי שעובדים. ממילא, זה היה נקרא כביכול לעבוד את השמשים של המלך. כי גם להם צריך לתת כבוד. בשלב מסוים הגיעו למצב שחשבו שלשמשים האלה יש כוח עצמאי. הם לא צריכים כביכול את בורא עולם כדי לפעול. וזאת הפכה להיות עבודת כוכבים ומזלות. בקיצור, זה נקרא בגמרא אקום. עובדי כוכבים ומזלות. אז עבודה הזרה, בעצם זה ההשתלשלות שלה. עד שהגיעו לאלילים וכן הלאה. אז בודהיזם בעצם נמחק לנו כבר מלכתחילה, מכיוון שאין שום קשר עם הבורא. סידרת לא טען שום נביא, לא טען שיש לו קשר מהאלוקים, אז חוכמה אנושית, נפלא. בואו נפתח לכם קצת ספרי פילוסופיה. אנחנו נוכל לדלות משם תיאוריות יפהפיות. להמוניהן. הרבה מאוד פילוסופיות נפלאות. כל מי שלמד פסיכולוגיה יודע. אני בתור סטודנט פסיכולוגיה, אני זוכר שהיה לי מאוד מאוד קשה. כל כך הרבה תזות, כל כך הרבה שיטות. אחד סותר את השני. אתה לומד תזה מסוימת, אתה חושב, וואו, זה ממש נכון. אתה לוקח פסיכולוג אחר, סותר לגמרי את כל השיטה שלך, ואתה אומר, וואו, גם הוא צודק. אז מה קורה פה? ברגע שזו חוכמה אנושית, היא מוגבלת. היא ודאי שיכולה לבוא לידי טעות. על חד כמה וכמה כאשר אנחנו מדברים במישור הרוחני. כשאנחנו מדברים פה על מציאות רוחנית, על איזושהי מטרה רוחנית. איך סדהרת יודע מה קורה בנשמה שלי? הוא יכול לעזור להתמודד עם כאבים, כביכול, להתמודד עם כעסים, להיות אדם יותר רגוע. אבל מה זה קשור למטרה שלהם שאם כך באתי לעולם? בשביל מה בורא עולם ברא את העולם, אתה יודע? מה המטרה של כל המערכת הזאת? הבודהיזם לא עוסק בזה בכלל. אין להם שום תשובה בנושא הזה. בשביל מה כל המערכת הזאת? אתה רק אומר לי, תשמע, אנחנו כבר פה, בוא נלמד איך כביכול להסתדר. לא, אני רוצה להבין בשביל מה אני בכלל פה. מה המטרה שלי? לשמה אני צריך להפעיל את כל המאמצים, את כל הכוחות שלי, לאיזה כיוון? אז בודהיזם ודאי שלא יכול לענות לי על זה, כי אין לו שום קשר עם האלוקים. למרות שיש שם כמיהה מאוד גדולה לתחום המזרח, אם אני אחפש קיצורי דרך או סתם חוויות נפלאות, בסדר, אני יכול לתת לך עוד אלפים כאלה. כל אדם ברחוב מנסה היום לפתוח דת. זה אחד הכי משתלמים בעולם, אני אומר לכם. רק אתמול אני ישבתי עם אשתי, רציתי להסביר לה על כל מיני, יש שם, ברוך שם בארץ, כל כך בקטות. אז אני מנסה להסביר לה מה זה סיינטולוגיה. ואני אומר לה, וואו, אני גם אפתח דת כזאת. תשמע, חייזרים היו פעם, באו, את מרגישה צער עכשיו? זה חייזר שנדבק עלייך. הוא שואב ממך את הכוחות, לכן אני מרגישה קצת חלישות. לכן שאתה תירידות, את מרגישה קצת חוסר תכליתיות. זה ביו, זה החייזר הזה. אני אפתח דת, אני אבנה לעצמי איזשהו אידיאל מסוים. נפלא. אני רוצה אמת, אני רוצה לדעת בשביל מה באתי לעולם. אני רוצה לדעת מה התכלית של העולם הזה. אני רוצה אמת אבסולוטית. בודהיזם ירד, כי אין לו שום קשר עם האלוקים. נשארו בפנינו שלושת הדתות הרציניות הגדולות. איסלאם, נצרות ויהדות. אמרנו שנבחן קודם כל את ההתחלה של הדת. קחו לדוגמה נצרות. כיצד קמה הנצרות? הנצרות בעצם התחילה כביתה חורגת של היהדות. למה אני מתכוון? גם האיסלאם, גם הנצרות, כולם מאמינים בספר התנך כספר אלוקי. כספר שוודאי ניתן על ידי האלוקים. זה אף אחד לא יכול לסתור את זה. אנחנו נדבר על זה אולי בהמשך. הספר הנמכר ביותר בעולם, אתם יודעים מהו? ספר התנך. הכי הרבה עותקים, הכי הרבה גרסות, הכי הרבה תרגומים. הספר שהיה הרב מחר. לאורך כל השנים זה התנך. ולכן זה הבסיס שעליו נבנות כל שלושת הדתות. זאת אומרת, הנצרות והאסלאם הם כקומה שנייה, אבל התנך הוא ודאי אמת. ודאי אלוקים התגלה לעם ישראל ונתן לו תורה.
אין לנו שום ספק בזה, לא לנצרות, לא לאסלאם, ודאי לא ליהדות. זה איזושהי אקסיומה, שתכף נדבר עליה, אבל היא ודאי אמת. התנ"ך ודאי אמת. כאשר הנוצרים רוצים להוכיח לך את דתם, הם מביאים לך הוכחה מהתנ"ך שלך, מהתנ"ך שלנו. נבואות, מהתנ"ך שלנו. ממצאים מדעיים, מהתנ"ך שלנו. הכל מהתנ"ך שלנו. רק הם החליטו לפתוח דת חדשה. ישו עצמו, ודאי שלא כיוון ותכנן לפתוח דת חדשה. בקצרה אני אזכור לכם את תהליך הנצרות, את התפתחותה. ישו בעצם על פי הגמרא שלנו, היה תלמיד של רבי שועה בן פרחיה. רבי שועה בן פרחיה זו תקופת הזוגות, לפני חורבן בית שני. הנצרות, בעצם נקרא לזה, ספרי הקודש שלנו נתייחס לאחר מכן, תאווה גלילים שונים. כי בעצם הביוגרפיה שלנו על ישו היא קצת לוקה בחסר, מאוד לוקה בחסר. ואני אסביר גם למה. כל הביוגרפיות של ישו מופיעים בארבעה ספרים. זה נקרא האבנגליונים, זאת אומרת ספרי הקודש של הנצרות. זה מתחיל מהאבנגליון הראשון של מרקוס, לאחר מכן לוקס, לאחר מכן מתי, ואחרון הוא יוחנן. אלו הם ארבעת כתבי הקודש העיקריים של הנצרות. שם בעצם מסופר על תולדותיו של ישו. למרות שזה אמור להיות ארבעה ספרים שכולם מספרים את אותו סיפור, את חייו ותולדותיו של אותו האיש, אבל זה מעניין לראות שמי שקצת בקיא בספרים האלה, הם סותרים אחד את השני על ימין ועל שמאל. על אותה ביוגרפיה. בספר, למשל בלוקס כתוב שהוא נולד בבית לחם, במרקוס כתוב שהוא נולד בנצרת. טוב, אנחנו נוכל למצוא איזשהו פשרה בדבר? אבל ודאי שיש הרבה מאוד סתירות, ואולי נדבר על זה לאחר מכן. אבל האוטוביוגרפיה היחידה שיש לנו על ישו, זה מהספרים הללו. כי באופן מפתיע, תבינו טוב, שום ספר היסטוריה מהתקופה ההיא, אם ניקח את יוספוס פלאביוס במלחמות היהודים, אם את פילון, את יוסף בן גוריון, כל מי שכתב אז היסטוריה שכל העולם נאמן עליה, אם זה יהודי או איננו יהודי, לא הזכיר ולא במילה אחת אתו האיש שנקרא ישו. לא הזכירו בכלל. אם הוא היה דמות, נקרא לזה דומיננטית, דמות שאכן שינתה את פני היסטוריה באותה תקופה, היינו צריכים לצאת לזה הזכורים. גם בכתבי פילטוס, שהיה אותו הנציב הרומאי באותה תקופה, לא מוזכר במילה אחת, לא את מסי הצליבה, לא את אותו האיש, לא שום דבר מהנושא הזה. כך שעל פי ממדים היסטוריים, אם היה אותו אדם, הוא היה דמות יחסית שולית באותה תקופה, שבכלל לא משל תשומת לב. בגמרא אצלנו מסופר, שישו בעצם היה שמו יהושע, הוא היה בן לאמא שנקראת מרים, ואבא שלו, לא ממש אבא שלו, קראו לו יוסף. רק קרה קצת בעיה. זאת אומרת שמרים הייתה מגדלת שערות, אומרת הגמרא, היא הייתה ספרית. והיא עמדה להתחתן עם יוסף, ובזמן חזל, בתקופת הגמרא, הייתה תקופה של י"ב חודש, שנה שלמה, שנתנו לאישה המאורסה להתכונן לחתונה. זאת אומרת, מרגע האירוסין עד זמן החתונה, היו התקופה של י"ב חודש. י"ב חודש האלו הם היו בעצם בשביל הקלה להתכונן לחתונה. להכין נדוניה, להתכונן. אבל הייתה נחשבת מצד אחד אשת איש, זאת אומרת שהיא נשואה לכל דבר. מצד שני אסור לה עדיין להיות עם בעלה. זה שתקופת ביניים כזאת. ואכן הגמרא מספרת, 12 חודשים, כן. נכון. ודאי. הגמרא אומרת לבתולה נותנים י"ב חודש. כן, כן, ודאי. עד תקופת הגמרא זה היה כך. מספרת הגמרא שבוקר בהיר נמצאה אותה מרים כאשר היא מעוברת. סימן שלה מאוד גדול. הרי היא מצד אחד מאורסה, זאת אומרת היא אשת איש במידה מסוימת, אבל עדיין אסור להיות עם יוסף בעלה. מה התברר? קרה פה איזושהי בעיה, נכנס לתמונה אדם שאיננו יהודי בשם פדירה, שהתעברה ממנו. תקרא לזה חבר מחוץ לנשואים, אני לא יודע איך קוראים לזה. אבל התעברה ודאי לא מיוסף, מבעלה לעתיד. ככה נולד ישו. אז הנוצרים בעצם, יש פה קצת בעיה, כי אם באמת אותו אדם הוא, אנחנו תכף נרים אותו לגובהי מרומים, לא כך מתאים שכך הוא יבוא לעולם. זה קצת לא בדיוק, נקרא לזה מכובד. אז נגיד שפשוט מאוד, שפשוט התעברה לידי רוח הקודש. הכי פשוט. התעברה לידי רוח הקודש. ומלך כך היא הרתה. אז אתה מבין, זה אחד מיסודות האמונה.
אני לא יכול להאמין בדבר שאני, אין לי הוכחה עליו. אני רוצה להאמין, אני אשמח מאוד להאמין. אבל אין לך שום הוכחה. טוב, נמשיך הלאה. אז ישו בשלב מסוים, החליט שהוא כנראה המשיח. ככה בערך, למרות שבברית חדשה לא מופיע, לא שהוא טען שהוא אל או משהו כזה, ודאי שלא, זה ודאי שלא. אלא הוא המשיח. עכשיו הוא כמובן ניסה לשכנע קבוצות של אנשים. אף אחד מחכמי ישראל לא האמין לו. ישו, תבינו טוב, שמר תורה ומצוות. כמעט קלה כבחמורה. בשום מקום באבגליון, לא בהתחלה ולא בסוף, לא מופיע שישו לא קיים תורה ומצוות, להבדיל. כתוב שהוא אסור לו ברית מילה והוא שמר שבת. היו אנקדוטות קטנות שהוא חלק על הפרושים, הם קראו לזה חכמי ישראל, בעניין שלמשל אם אפשר לרפא חולים ברפואות שאינן בדוקות. זאת אומרת, על ידי קמאות, על ידי שמות. זה מחלוקת אחת הייתה. הם כתפו מלילות התלמידים שלו. ואז הוא רצה להגיד שאולי זה פיקוח נפש, לא פיקוח נפש, אבל באופן כללי ודאי ששמרו תורה מצוות, ודאי. תכף נראה באיזשהו שלב, מתי באמת החליטו לעזוב תורה מצוות פתאום? הנוצרים עצמם. ישו ודאי שמע תורה מצוות, רק הוא טען שהוא המשיח. בסדר. טענה, אני שומע, אני רוצה הוכחה. תוכיח לי שאתה המשיח. עכשיו תבינו טוב, יש לי פה רשימה של 100 תיאורים. זה דפים על גבי דפים. זה ספר שקרא ספר חרב פיפיות. 100 תיאורים שאמורים להתרחש ברגע שהמשיח אכן יגיע. 100 פסוקים מפורשים שיתארו שלב אחרי שלב, שלב אחרי שלב, בדיוק מה יתרחש ברגע שהמשיח יגיע. האם תנאי אחד אפילו יתממש בתקופתו של ישו? ולו אחד לא. לכן, אף אחד מחכמי ישראל לא התייחס אליו. אף אחד מחכמי ישראל לא נמשך אחריו. לכן הרמב"ן, אחד מגדולי ישראל, שהוא בא בוויכוח שלו אחרי כ-600 שנה מאז התקופה ההיא, אז הוא בא בוויכוח עם אחד הכמרים, אז הוא אומר לו, תוקומר, אני לא מבין. מדוע אתה רוצה שאני היום אתנצר וילך לפי שיטתכם, אם אז, בזמן שישו היה קיים, הרי הוא יכל לעשות ניסים ונפלאות, ואני לא יודע מה, אם הוא באמת הוא משיח. או אנחנו רק יודעים הרי שהנצרות הרחיקה לכת, וכבר החליטה לעשות מה שנקרא עבודה זרה, ולקחה את ישו וכביכול הרים אותו לדרגת אל, והם טוענים שהוא האלוקים, חס ושלום. הוא האלוקים. התגלמות של האלוקים בבשר. עכשיו שוב, אני לא נגד, אני רוצה להבין, אני רוצה הוכחה. זה דבר שמופקע מההיגיון, אתה מבין? כי אם אני מבין שאלוקים ברא את העולם, אתה יודע מה זה ברא את העולם? על כל החוכמה האדירה הזאת שהמדע רק מנסה לגלות, להבין, לדקדק קצת. אז אתה רוצה להגיד לי שישו היה אלוקים? אני לא כך מבין, הרי שהוציאו אותו להורג, אפילו את עצמו הוא לא הצליח להציל. זה אלוקים? אני חושב שזו פגיעה גדולה ביותר שיכולה להיות למושג הזה בכלל של אלוקים. בלי שום, אני לא בכלל, בלי קשר ליהדות. זה העלבה הגדולה ביותר למושג של אלוקים. האלוקים לא יכול להציל את עצמו. והוא צועק שם, אבי, אבי, למה עזבתני? בוא, תעשה משהו. תקרא את הים, לא תוריד אבנים, תצא. ותבינו טוב שזו הייתה אחת המפלות הגדולות ביותר של המאמינים הראשונים של הנצרות. זו הייתה סתירת לחי אדירה. פתאום הוא מת על הצלב. הוא מת. אתה יודע מה זה שאנחנו בונים על בן אדם מסוים טילי טילים של ציפיות, של כמיהה, של באמת תקווה. הכל נגמר פעם אחת. מת בצורה כזו מעליבה, כזו מחפירה. מילא הייתה מת כמו אליהו הנביא. עולה בשערה, שמיים, עם רכב ופרשים. בינינו זה נראה לי הרבה יותר הרואי. אם כבר יש אלוקים, שיעלה ככה. אבל על מה אתה מדבר? את עצמו לא הצליח להושיע. לא, אז נתרץ, לא. זה היה חלק מהתהליך. חלק מהתהליך שהמשיח צריך להיות סובל ומסכן כזה. טוב, אז כל אחד שיסבול ויהיה מסכן כזה, אני אגיד לו שהוא גם כן המשיח. אני רוצה להאמין, אני מוכן, אני רוצה שתוכיחו לי אבל. אז תן לי הוכחה אחת, שבאמת שהוא היה משיח. אז תשמע, הוא עשה ניסים. אז הגמרא אומרת שהיא לא סותרת זה שלא היה לו ניסים. על פי הגמרא שלנו, אני אספר לכם בקצרה את התהליך. ישו אכן היה תלמיד של רבי שמעון בפרחיה, וזו תקופת התנאים, תבינו, זו תקופה של אנשים ברמה רוחנית מאוד מאוד גבוהה. שכל אחד
ששמו רשום בגמרא, אומרת הגמרא מסכת עבודה זרה, יכל להחיות מתים, כל אחד. זה תקופה שאנחנו בכלל כמעט לא מכירים, מבחינה רוחנית. אז אומרת הגמרא שם שהוא אכן ירד עם התלמידים, עם רבו, למצרים, והוא לקח משם כל מיני, נקרא לזה שיטות של כישוף כאלה ואחרות. ואכן יכל לבצע ניסים. אם אתה כבר מדבר איתי על ניסים, ובכך אתה מודד נביא או משיח, אז בינינו משה רבנו עשה הרבה יותר ניסים, תסכים איתי. ישו יחייה מתים, הוא יחייה אדם אחד. אלישע יחייה שניים. אלו הנביא גם כן יחייה. מה הגדולה בדיוק? שהוא הלך על המים? אתם יודעים, אני ראיתי במופע קסמים של דיוויד קרופרד. אני אמרתי, עמדתי עמום, עמום. אני חושב שיש לו ניסים הרבה יותר יפים ללכת על המים. נס זה אחיזת עיניים. אני לא אבנה לא דת ולא אמונה על ניסים, ואם אתה כבר מדברת על ניסים, היו הרבה מאוד מחכמי ישראל, על אחת כמה מנביאי ישראל, שעשו לאין ערוך ניסים הרבה יותר עוצמתיים. נס לא מהווה שום קריטריון. אני רוצה הוכחה שאלוקים דיבר איתו. אני רוצה הוכחה. שום הוכחה. אז הוא נפטר. הוא מת על הצלב. זו הייתה מכה מאוד קשה לנצרות, למאמינים הראשונים. הם נכנסו לאין איזשהו משבר תיאולוגי מסוים, ואז הם קמו עם רעיון חדש. הוא קם לתחייה. הוא קם לתחייה. 3 ימים לאחר שקברו אותו, הוא קם לתחייה. מי ראה אותו שהוא קם לתחייה? אז יש, שוב פעם, זה תלוי בגליונים השונים, בכל הווגליון זה קצת בצורה אחרת, יש אומרים שנשים זקנות ראו אותו, יש אומרים שחלק מהתלמידים שלו ראו אותו. אני שואל, אם הוא באמת קם לתחייה, והוא המשיח, והוא האל לפי שדתכם, תן סיבוב בירושלים. תגיד, חבר'ה, הנה אני פה. קבלו את המשיח עכשיו. למה אתה מסתתר? למה אתה צנוע כל כך? מה? הנבא זה דבר גדול. אני לא מבין, אני רוצה להאמין, אני באמת רוצה להאמין. אבל אתה לא יכול לבסס אמונה על 3 נשים זקנות. אתה לא יכול לבסס אמונה על אפילו 11 תלמידים, שהם נגועים בדבר. יש להם ודאי אינטרס, הם ודאי שבורים ורצוצים, והם יכולים להתעלות על קש אפילו. כי אדם שטובע, מנסה להחז בכל דבר שהוא רק יכול. אז איפה אני רוצה להאמין? האם ישו אמר פעם נבואה? שאני אוכל לבדוק שהוא נביא לפחות? עזוב משיח, נביא. כי משיח זה דרגה הרבה יותר גבוהה. אני רוצה הוכחה, הוכחה שהוא התנבא פעם. לטווח הקצר, לטווח הארוך. יש לך איזשהו נבואה? אין שום נבואה בנצרות. ישו שהוא נפטר, לא ישיר אחריו, לא כתבים, לא, אף פעם לא התחתן, לא הביא ילדים לעולם. זה מאוד קל להיות צדיק שאתה לא נשוי. אתם יודעים, סתם אני, מישהו אמר לי שמי שיכולה להוכיח אם אדם צדיק באמת או לא, זו אשתו. כי על כולם אתה יכול לעבוד, חוץ מהאשתך. הכי פשוט להיות נזיר כזה, סדהרת, אני יכול להגיד כולם שאני מואר, ואני רואה, ואני חוזה, ואני מרגיש. אני רוצה הוכחה, אין לי בעיה, אני רוצה להאמין, אני באמת רוצה להאמין. אין לי ישו שום, איזשהו מידע, איזשהו דבר שאני יכול לדעת באמת שאכן המציאות הזאת היא, אכן יש לו קשר עם האלוקים, אין שום דבר. טוב, זה הנצרות פחות או יותר, ככה התחילה. אז אף אחד מחכמי ישראל לא יניד אף אפילו. ולהבדיל, הרי אנחנו מחכים למשיח בצורה חזקה ביותר. הרי אני מאמין באמונה שלמה שהמשיח יבוא, ואף על פי שיתמאמה יחכה לו בכל מי שיבוא. אחד מעקרוני היהדות. ולכן אנחנו היינו הראשונים שאמורים לרוץ ולנהור אחרי ישו. וזו הייתה הסתירת לחי השנייה בעצם של מאמיני הנצרות הראשונים. א', שהוא מת לנו בצורה כזאת פתאום. אבל זה אנחנו נתגבר, נגיד שהוא קם לתחייה. אבל מה קורה עם היהודים? כי בכל היהודים היו אמורים להיות הראשונים שירוצו להאמין בנו. כי הרי הוא צמח מהם. הוא לא התכוון לפתוח דת חדשה. הוא לא התכוון להשמיד תורה ומצוות. הוא התכוון, הוא יהודי רגיל. יהודי שאומר לתורה ומצוות. רק שטוען שהוא המשיח. נפלא. אבל מה קורה פה? למה היהודים לא נוערים אחריו? וזו אחת הבעיות הגדולות ביותר הייתה. ולכן ניסו כל הזמן, עד היום, למרות שזו מחלוקת בין הקתולים לפרוטסטנטים, שהקתולים טוענים שהם לא מכירים בכלל בעם היהודי, הם לא רוצים שנגיע לארץ, הם מבחינתם האלוקים כביכול עזב אותנו חס ושלום. אנחנו גמורים, מחוקים מבחינתם. הם לא מכירים לא מדינת ישראל, לא בשום דבר. אולי עכשיו קצת, מבחינה פוליטית, קצת יותר עדין. אבל בפרלי הקתולים מאז ועד עולם, כל מסעי הצלב, כל האינקוויזיציות,
כל התביחות הנוראיות האלה של אלפי אלפי קהילות יהודיות נעשו על ידיהם. בטענה, ותבינו טוב, שורש השנאה, מי שקצת מכיר את הגלגולים השונים, הרי לפי שיטת הנוצרים, היהודים כביכול מסרו את ישו לרומאים. גם לא תמיד מדויק. אבל במתי, שזה הגלגול השלישי, שם כתוב משפט אחד, והוא גם סילף אותו כי הוא לקח את זה ממרקוס, ומרקוס, הגלגול הראשון, הוא לא אמר את המשפט הזה. אבל שם כתוב שהיהודים לוקחים על עצמם, על בניהם ובני בניהם, את האחריות למותו של ישו. ובגלל המשפט הזה, התחילה האנטישמיות הנוראית הזאת כלפי היהודים. פשוט מאוד. כי אנחנו בעצם אנטיתזה לכל השיטה שלהם. כי אנחנו הראשונים שלנו לבוא. לכן הפרוטסטנטים לקחו שיטה אחרת. הם כביכול מאמינים בתנך שלנו, ודאי שאנחנו העם הנבחר. רק הם הולכים בדרך עקיפה. אנחנו נעודד אותם שיבואו לארץ, כי הרי רק פה באמת זה הארץ המובטחת. ופה אמור להתגלות המשיח, כמו שכתוב בנביאים שלנו. לכן הם מפעילים את המיסיון. אחד מהדברים המסוכנים ביותר ששם. וזה בצורה הגיונית, הרי לא. תבינו, המיסיון פועל בכל העולם. על מרב המאמצים, מרב המשאבים, הן האנושיים והן הכלכליים, זה על מדינת ישראל. לכאורה למה? לכו תצילו את כל העולם. יש אנשים בהודו שלא מאמינים בכלל בכל אחד, לא מאמינים בשום דבר, אפילו לא בתנך, תתחילו משם. מה אתם באים אלינו? אלא תבינו, המטרה שלהם זה כי המטרה הסופית שכל העם היהודי יתנצר. זה השאיפה שלהם. כל מי שקצת מבין פרוטסטנטיות יודע. ולכן אנחנו צריכים לדעת, אני רוצה הוכחות. אז הוא יביא לך הוכחות מתוך התנך שלך. הנה, תראו שהתנך שלך דיבר עלי על ישו. זה ממש העלבה, סליחה שאני אומר את זה, אני ממש נפגע. כי אם באותה תקופה שישו לא היה, אף אחד לא האמין בו. אף אחד לא האמין בו. אז היום על סמך פסוקים שלי, אתה רוצה שאני אאמין בזה? ואתה יודע, זה לקחת פסוקים ופשוט לאנוס אותם. מה הכוונה? אם כתוב שהעלמה, הרב, היא הולדת בן, ונקרא שמו ישמעאל, עמנואל, אז הנה, פה מדובר על המשיח. הנה העלמה, הרע, והיא הולדת בן. מה זה עלמה? מי אמר? אז עכשיו אנחנו נפרש איך שנרצה. ופה יש לנו בעיה מאוד גדולה. כי התורה שלנו, האלוקים נתן אותה בשני ממדים. תורה שבכתב, תורה שבעל פה. תורה שבכתב כתובה, תורה שבעל פה מצורפת במקביל, בלי שום הנד אפאף, לתורה שבכתב. תורה שבעל פה בעל פה, תורה שבכתב בכתב. כמו שאני נותן לילד שלי את הכרטיס כספומט, ואני אומר לו את המספר הסודי תזכור בעל פה. אל תכתוב אותו בצמוד, שאם זה יגיע לידיים לא נכונות, שלא יעשו בזה שימוש לא נכון. לכן התורה שבכתב היא הכל סימנים כביכול. שום מצווה מהתורה שבכתב אתה לא יכול לקיים בלי התורה שבעל פה. כי הכל הם בעצם ראשי פרקים. אז אם אני עומד מהצד ונסה להבין מה הפסוק אומר, הנה העלמה, מה זה העלמה? אז בתרגום לאנגלית תרגמו העלמה, virgin. אז הנה בתולה. הרע, איך בתולה הרע? וילדת בן. קרא שמו, עמנואל. לא, עמנואל, ישו זה, בוא לא נהיה קטנונים. עמנואל, ישו, אולי זאת הגימטריה, אינני יודע. אני רוצה להאמין, אני באמת, חס שלא בוודאי לא מזלזל, אני רוצה לדעת. אני רוצה הוכחות, אבל אתה לא יכול לקראת פסוק, ולהחליט, הנה לזה התכוון המשורר. בוא נשאל קודם כל את המשורר. אז אני אחליט שגם איינשטיין היה נוצרי הדוק. רוצים הוכחה? הנה. הרי איך אומרת הנוסחה? E שווה MC בריבוע? אז ככה, C זה Christian, בריבוע 2 זה כוונה האב והבן, M זה מריה, ו-E זה ה-essence, זה spirit. זהו, הנה, איינשטיין היה פשוט מאוד אדם נוצרי הדוק. הוכחה מתוך הכתובים. אני לא יכול לקחת חומר כתוב ולנסות לדחוף בכוח את מה שאני רוצה להאמין בו. אם בזמן שהוא החי, אף אחד לא האמין בו. אני רוצה הוכחות, תן לי הוכחה מדעית, נקרא לזה ככה. שאומר איזשהו ידע מדעי שאף אחד בעולם לא ידע, שיש לו קשר עם אלוקים. אין. טוב, בואו נשים אותו רגע בצד. אסלאם. אסלאם התחילה בעצם, נקרא לזה בשנת 610 למניין הנוצרים. מוחמד בן עבדאללה,
אדם שהוא לא היה, נקרא לזה, מבחר רוחנית, לא מסופר לנו שהוא היה אדם ברמה רוחנית מאוד מאוד גבוהה. בגיל 40 מתחתן, סליחה, ליתר דיוק מתחתן לפני כן, עם אישה עשירה מאוד בשם חדיג'ה, הייתה עסקנית מאוד גדולה, הכניס אותו לביזנס, מה שנקרא. ובשלב מסוים, הוא בגיל 40 הולך להתבודד באיזשהו מערה, ושם הוא חווה גילוי. המלאך גבריאל נגלה אליו, נותן לו לקרוא מאיזושהי כתובת משי, את הבשורה לעולם. הם מכנים את המלאך גבריאל ג'בריל, המלאך ג'בריל, ישו חוזר, מוחמד חוזר, ומתחיל לספר לעולם, רבותיי, המלאך ג'בריל התגלה אליי, ואני, יש לי בשורה לכל העולם, צריך להאמין בכל אחד, ודברים יפים מאוד. תבינו טוב שאני מוכן להאמין, אני רוצה להאמין. אני רוצה הוכחה אחת, בבקשה, שאכן אלוקים דיבר עם מוחמד. יש למישהו הוכחה? אני רוצה הוכחה. מישהו היה איתו בזמן שהתגלה אליו האלוקים או מלאך ג'בריל? מישהו היה איתו? אז הוא מספר סיפורים כביכול. אולי נכון, אבל אולי לא. הוא מספר חלומות. גם אני יכול לבוא אליכם, אתם יודעים שאתמול, לפני שהיה לי הרצאה אתמול, בלילה הרצאה קשה, אני לפני שתתתי להרצאה, איך שאני סוגר את הדלת, אני שומע פתאום קול בבית, יצחק, יצחק. אני אומר, יו, אין אף אחד בבית שלי, מה זה? אני פותח את הדלת, אני שומע פתאום, יצחק, יצחק. אני מסתובב בכל הבית, פתאום אני רואה אור נבקע מהתקרה, קרן אור אדירה עם שלהבת אש יורדת, ואני שומע, אני השם אלוקיך. אני רוצה להגיד לך, שאתה הנביא הבא של הדור. אתה אמור לגאול את העולם. יש לי מספר בשורות להגיד לך. מהיום כולם צריכים ללכת עם פונפונים אדומים ועם נעלי בית. אתה הנביא הבא. ואנחנו עוד נתכתב בדרך עם כמה אס-אמסים בעניינים, שאני אוכל להדכן אותך איך ללכת, מה לעשות. יופי. אתם לא חושבים שזה נכון? אתם לא רואים את זה על המצח שלי? אני לא מצלזל, רק אני רוצה להבין. אתם פשוט בדרגה רוחנית לא גבוהה, לכן אתם לא רואים את זה. אבל אם אתם רואים את הקרן אור פניו שקורא לי עכשיו, אתם צריכים משקפי שמש כדי לראות אותי. אתה יכול להגיד לי שאני טועה? אתה לא יכול. אתה טועה, כי אתה לא בדרגה רוחנית מתאימה. אבל זה בדיוק, תבינו טוב, תחילת כל הדתות זה כך. בודהיזם זה סידרת ככה טוען. אז חוויתי חוויה רוחנית גבוהה. התרגשתי, התנתקתי מהחומר, הגעתי לנרוונה. נו אז, זה אומר שיש לך דרך רוחנית שניתנה מהאלוקים, משהו אמת. יש אותו דבר. אז החליטו לעשות אותו משיח, נו אז מה? יש לו קשר עם האלוקים, יש לו הוכחה, משהו ביד, אני רוצה. אני רוצה להאמין, אין לך כלום אבל. אסלאם אותו דבר. ותבינו שכל בני כפרו של מוחמד לא קיבלו אותו באמת. אז הוא לקח את אשתו ועוד את בן דודו עלי, ועוד כמה עסקנים, והתחילו בכוח הזרוע להשליט פשוט מאוד את האסלאם, לאט לאט. אז במקה רדפו אחריו, אז הוא עבר לאלמדיניה. ושם כיוון שהיה בעיה שבטית, אז שני שבטים החליטו לקחת אותו בתור הבורר שלהם, הפוסק שלהם כביכול, שישכין שלום ביניהם, ולאט לאט הפכו להיות חסידים שלו, ולאט לאט אנחנו התחלנו לכבוש עוד ועוד שטחים, עוד ועוד שטחים, עד שאנחנו כופים בכוח הזרוע את הדת שאני ממציא. יש לכם אפילו נס באסלאם? מי שמכיר את הקוראן, אין ולא נס אחד מוזכר באסלאם. הקוראן לא מוזכר שום נס שם. הם טוענים שהקוראן עצמו הוא הנס. טוב, שומע? נכון. כן. גם יצירה ספרותית, נעלית נקרא לזה ככה, ברוך השם, לא חסר אני חושב. יש סופרים מוכשרים לאין ארוך היום. אז והיום. אז זה לא הוכחה למשהו אלוקי. אני רוצה לבחור דרך רוחנית. תן לי משהו ביד. אין שום דבר. היהדות להבדיל אלף הבדלות. ושוב, אין לי שום אינטרס, אני רוצה לבחון את הדברים לאשורם. היהדות מתחילה מעמד הר סיני. אחרי שנה שלמה של ניסי יציאת מצרים, 10 מכות. שבמכות מצרים אנחנו לומדים את כל היסודות של האמונה של היהדות. בא אלוקים מנבא את משה רבנו. לך לפרעה, אתה ואחיך אהרון. תזהיר אותו מראש. אם הוא לא משלח את העם היהודי, אני מכה בו מכת דם. התראה של 3 שבועות. לאחר מכן, המכה מגיעה. שבוע שלם של מכת דם. כל מימות מצרים דם. עכשיו תבינו טוב, כל הניסים נעשים לעיני כל ישראל. לא קבוצה של קומץ אנשים. כי אני גם יכול לספר שעשיתי נס, לפני שבאתי פה, הפכתי אוטובוס באוויר, או נחתתי אותו והמשך לנסוע. חבל שלא הייתם, הפסדתם.
מי העדים שלך? זה אתה מספר. אני מאוד מעריך אותך, יפה. כל ישראל, בלי יוצא מן הכלל, מכת דם, צפרדע, קינים. הכל בהתראה מוקדמת להוכיח לך, משה רבנו הוא נביא מהאלוקים. כי האלוקים מנבא אותו, לך תגיד לפרעה, מתי שהוא רוצה המכה תיפסק, מתי שהוא לא רוצה המכה תתחיל אבל. עם הזרה מראש. דם, צפרדע, קינים, ערוב. זאת אומרת, זה מכת ערוב? אתה יודע מה הפירוש של הערוב? כל בעלי החיים בעולם, אומרים חז"ל, מגיעים למצרים. ערוב משון ערבוביה. עושים שמות במצרים. יהודי אחד לא סובל. איך אדם יכול לעשות את זה? זה ניסים, אתה מבין? מכת חושך. שלושה עם חושך של כביכול ממשות מסוימת. קשה מאוד לראות, לא רואים כלום. שלושה עם נוספים, כי כל מכה לקחה שבוע. שלושה עם נוספים, חושך, כתוב, הימש חושך, התורה אומרת. החושך הפך להיות ממשי, יכלו לחוש אותו. המצרים לא יכלו לזוז. וליהודים היה אור במושבותם, אומרת התורה. לא קורה שום דבר, אור. מי יכול לעשות את זה? הוא מראה לי אלוקים שהוא שולט בכל מערכות הטבע, בבעלי חיים, בים, באוויר. מכת שכין. אתה יודע מה זה שכין? גירודים נוראים. משה רבינו, אהרון יותר נכון, לוקח חול, זורק אותו לשמיים. מתפזר בכל ארץ מצרים. כולם כולם גירודים נוראים. ליהודים לא קורה שום דבר. האלוקים שולט גם בבני אדם. מכת בכורות. אין בית שאין בו מת. ליהודים לא קורה שום דבר. יוצאים ממצרים בצורה ניסית. מגיעים לים סוף, קריאת ים סוף. לעיני כל ישראל. הם עולים כולם לדרגה רוחנית, עד כדי כך שמצוין בגמרא, שמה שראתה שפחה על הים, לא ראה אפילו יחזקאל בן בוזי, הנביא. מחזות אלוקיים שאנחנו לא יכולים בכלל לתאר. הדרגה הנמוכה ביותר באנושות, שפחה אפילו. מה שראו שם לא ראו אף פעם בהיסטוריה. לאחר 40 יום, ליתר דיוק 49 מתחילת יציאת מצרים, הם מגיעים למעמד הר סיני. במעמד הר סיני כולם בלי יוצא מן הכלל. שומעים את כל האלוקים. זאת אומרת, לא נביא אחד, לא שניים ולא אלף נביאים. אלא כל העם היהודי שמנה אז 3 מיליון איש לפחות. כולם בלי יוצא מן הכלל. אין חולק, תבינו טוב. כולם אומרים נעשה ונשמע. בשום דת בעולם זה לא היה ככה. את מוחמד אף אחד לא קיבל. את ישו, ישו גם לא ציווה לכתוב משהו. למה שנקבל אותו בכלל? את התורה, עם אחד, בלב אחד. אין חולק אחד על זה. לא בנצרות וגם לא באסלאם. ככה מתחילה היהדות אחרי מעמד כזה גדול ונורא, שקוראים בו שני דברים. א', אנחנו מקבלים את התורה ישירות מהאלוקים. ב', אנחנו שומעים את האלוקים מדבר עם משה רבנו. כך שגם נבואת משה מתחזקת בנו בוודאות שאין לנו שום ספק עליה. וככה העם היהודי ממשיך הלאה. 40 שנה במדבר. לא ניסים שאני מאכיל כמה אנשים, 5,000 איש עם דגים וקצת לחם. נס מתמשך ל-40 שנה. מן במדבר, באר שמתגלגלת איתם, באר של מרים, מים כל הזמן. איך סדרו עם בגדים? מה זה ענני כבוד? תבינו מה הולך כאן. והעם הזה בסוף ה-40 שנה במדבר, אותו עם שראה בעיניים שלו את כל הניסים, לא סיפורים יד שנייה ולא עלילות, אנחנו ראינו. כמו שאומרת התורה לא פעם ולא פעמיים. את הנושא הזה של יציאת מצרים, ואת הדברים שאנחנו ראינו אישית, מציינת התורה, ספר דברים, פסוק ג', פנים בפנים דיבר השם עמכם בהר מתוך האש. לא סיפורים, פנים בפנים האלוקים דיבר איתנו, כל העם היהודי. אין לשום דת בעולם מציאות כזאת בכלל. עוצמה כזאת, ודאות כזאת. אתם ראיתם את כל אשר עשה השם לעיניכם בארץ מצרים. לא סיפורים, אתם ראיתם את כל הניסים הנפלאות. אתם ראיתם את אשר עשיתי במצרים, ואשא אתכם על כנפי נשרים ואביא אתכם אליי, אומר האלוקים לעם ישראל. וככה עשרות פסוקים. שכולם מכנה משותף אחד, העם היהודי. בניגוד לנצרות, שמתחיל ממפלה של מותו של אותו האיש על הצלב, ואז מנסים להחיות את זה, עם כל מיני דרכים כאלה ואחרות, אז אני אגיד שהוא קם לתחייה, ואני אגיד שאולי הוא יקום עוד צד, והוא יחזור יותר מאוחר. אבל אתה מתחיל מכישלון.
אתה מתחיל מדעיכה, לכן הנוצרים הראשונים לא היה להם שום יד ורגל כהמשך. הנצרות הלכה ודעכה, הלכה ודעכה, עד שהגיע אדם שנקרא פאולוס, או בעברית שאול התרסי, תלמידו של רבן גמליאל, שבשלב מסוים הוא מעולם לא ראה את ישו, ועד אותה תקופה כבר הנצרות כמעט נמחקה לגמרי. בא פאולוס וטוען שבזמן שהוא היה חולה הוא רואה בחזיון הלילה את ישו. והוא מחליט את הממשיך שלו, להפיץ את דת הנצרות בעולם. כמו שאף אחד לא קיבל אותם היהודים. מה זה? מי אתה? אז הוא פנה לגויים, לצרף אותם לדת של הנצרות החדשה. אבל שום, תבינו טוב, גם פאולוס שמר תורה ומצוות. כולם. אבל אתה לא יכול לשכנע גוי יווני להתחיל להניח תפילין. זכר ליציאת מצרים שהוא בכלל לא קשור לזה. אתה לא יכול לשכנע עכשיו רומאים כדי לעשות ברית מילה. זה בלתי אפשרי. שישימו עליהם ציצית, תפילין, מה זה הדברים האלה? ולכן, פה מגיע הזעזוע הגדול ביותר, אני חושב, לכל מי שקצת מחפש אמת. אם אנחנו לוקחים את היהדות כבסיס שכולם מסכימים עליו, את התורה שהיא אלוקית שכולם מסכימים, איך אנחנו מעזים לבטל את המערכת שנקראת תורה ומצוות שניתנה על ידי האלוקים, וגם אנחנו מודים לזה? איך הנצרות ביטלה את כל המצוות המעשיות, אתם יודעים? ישו לא טען ככה מעולם. אלא בא פאולוס ומחליט על דעת עצמו, תבינו. אני לא יכול לקלוט את זה אפילו. אני רוצה להאמין, אני מוכן. איך אתה משמיט את כל הקרקע מעל כל הבסיס שנקרא תורה בתורת ישראל? הוא מחליט שיהודי זה מספיק להיות בלב. פאולוס היה בעצם, יש כאלה שרוצים להגיד שהוא המקים של הנצרות החדשה. פאולוס היה בעצם כ-100 שנה לאחר ישו. הוא היה גם כן יהודי שומר תורה מצוות, שבשלב מסוים קרה לו כזה דבר אחר, שהחליט שהוא הממשיך של הנצרות. הוא ביטל את כל, שאולות הראשי. הוא מבטל את כל המצוות המעשיות, אתה מבין מה זה? על סמך מה? פטרוס, שהוא אחר קצת, שלב יותר מאוחר, גם מחליט לבטל את המאכלות האסורות, וגם כן על פי חלום, הוא חולם בלילה שהוא רואה ככה, כמו סלסלה עם כל מיני בעלי חיים, יש לנו קום וזבח. הוא אומר, אבל אני בכם לא אכלתי כאלה דברים. הוא אומר, אל תהיה יותר צדיק מהאדון שלך. לא נבואה, לא אלוקות, לא מעמד הר סיני. תבין, אם האלוקים היה מחליט, יודע מה אני משנה, יודע מה אני מחליף באמת, חס ושלום. מספיק, עד עכשיו היה תורה, עכשיו בוא נלך שלב ב'. אז לפחות תעשה אותו מעמד, כשהם מחליפים רמטכ"ל, לא מחליפים אותו ככה סתם, עושים טקס, הכתרה, המלאכה. אם האלוקים באמת חס ושלום מחליט, יודע מה, אני משנה כיוון. אין לי בעיה, אז בוא נעשה עוד פעם, תן איזושהי הופעה כלל עולמית, שאתה מודיע לכלל העולם, עד כאן היה נכון דבר מסוים, מפה דבר אחר, אבל לא היה ולא נברא. ושוב, אפילו ישו עצמו הרי לא אמר את זה, אז מי אמר את זה? אז עשו את ישו בתור אלוהים, מסיבה מאוד פשוטה, כי הרי אשח, קשה מאוד לשכנע, את אותה תקופה כולם היו עובדי אלילים. הרומאים כולם היו עובדי אלילים. ואז מלא לשכנע עובד אלילים, שתבינו טוב שהוא מאמין בפסל, דבר מוחשי גשמי, להתחיל לשכנע אותו להאמין בכל אחד, אבסטרקטי, אבסולוטי וגדול, זה קשה מאוד, הוא לא הולך לתפוס את זה. אז בואו נעשה דרגת ביניים. ונעשה כביכול שילוב של פסל, כאילו אדם, חומר, עם האלוקות. וזה בעצם הסיבה שנקחו את ישו ועשו אותו בעצם אלוהים. למרות שישו מעולם לא טען את זה על עצמו. הוא לא היה מעז. ואם זה היה אכן כך, הייתי צריך הרבה מאוד הוכחות לדבר הזה, כדי שאני אאמין בזה. אני מוכן, תן הוכחות שזה כן כך. אל תביא לי הוכחות מפסוקים. כי פסוקים, אני אשאל את חכמי ישראל בדיוק מה הכוונה של הפסוקים, וזה ודאי לא הכוונה לדברים הללו. חס ושלום. הרי זה בניגוד לכל האמונה של היהדות. זה עבודה זרה ממש. תבינו טוב, גם פאולוס לא כך הצליח בדרך שלו. למרות שהוא הסיר והוריד את כל המצוות המעשיות. בעצם הנצרות של היום היא תודות נקרא לזה, לקיסר הרומאי קונסטנטינוס, שבשלב מסוים היה אדם רשע מתועב, אדם שרצח את רוב המשפחה שלו, ובשלב מסוים חיפש איזשהו, נקרא לזה, דרך שתעזור לו גם לכפרת האבונות שלו, וגם בעצם כדי להשקיד איזשהו שקט בממלכה, והוא לוקח את הנצרות כדת פוטנציאלית, דת מדינית פחות או יותר, הוא עצמו, זה קצת מגוחר, אבל הוא עצמו לא הוטבל מעולם לנצרות. יש רוצים להגיד שאולי בסוף ימיו, אבל לא באופן רצוני, ככה ידוע לי, כל הסכום שאני בדקתי. למה חג המולד? אני אסביר לכם דברים פשוטים. קונסטנטינוס האמין הרי באלילים. הוא האמין באל השמש.
לכן הוא אמר, אני אשלב נצרות עם פגניות, עבודת אלילים, ופשוט מאוד אנחנו נבחר שעד, תבינו, עד שנת 3300, עד שנת 338, הם כולם שמרו שבת. כי כולם יודעים ששבת זה מה שהאלוקים נתן. כי ככה זה בששת ימי הבריאה. שישה ימי הקדוש ברוך הוא יצר את העולם, ברא את העולם, בשביעי שבת ונפש. התחלת הנצרות, ודאי. בשלב מסוים, כן, כמובן בהדרגתיות, אחרי שעברנו כל המצוות המעשיות, אז די נשאר שבת כאיזשהו אקסיומה מסוימת, כאיזשהו יום קדוש. אבל הם החליטו לבטל את זה, וזה בכלל היה החברה של הכנסייה, שהחליטו לבטל את זה כדי להיבדל מהיהודים, בשנת 338, לספירה למניינם. אז הם החליטו לקחת איזה יום נבחר, שבת לא, כי היהודים כבר תפסו את זה, כי זה האמת. אז הם החליטו את יום ראשון. למה יום ראשון? מכיוון שקונסטנטינוס האמין באל השמש, והוא כביכול היה הדמות המייצגת שלו, והוא קפה את הדת הנוצרית על הכל, אז הרי היום של אל השמש, אתם יודעים איזה יום זה במהלך השבוע? Sunday. ודאי. היום הראשון. לכן אנחנו יום הראשון. שוב פעם, לא נבואה מהאלוקים, ודאי שלא. גם ישו עצמו לא טען את זה. מאיפה אתם לקחתם את זה, יקירה? אני רוצה להאמין. אבל דת צריכה איזשהו חגים מסוימים, אז אנחנו אימצנו עצמנו את היום הראשון. למה ערכו את חג המולד כ-25 בדצמבר? בשום אבל גליון לא כתוב שישו נולד ב-25 בדצמבר. שום מקום לא כתוב את זה. אלא מה? כיוון שאל השמש, יום ההולדת שלו זה ה-25 בדצמבר, מסיבה מאוד פשוטה, ששם הרי זה היום הקצר ביותר בשנה, שבו בעצם השמש מתחילה כביכול לגדול. אז זה היום של אל השמש. אז אנחנו ניקח את זה ונעשה את זה גם על חג בשבילנו. חג המולד. חג המולד. זה לכאורה, בכלל חג פגני. ישו לא ציווה את זה, יקירה, מאיפה זה התחיל? וככה אין לנצרות שום חג בעצם. שום מצוות, שום דבר. יום ראשון זה בכלל לא... אז ממילא, אם אני רוצה לבחור לי דרך רוחנית, אני רוצה. אז ישו ודאי הוא לא המשיח, כי שום תנאי מתנאי המשיח לא יתקיים בו. 100 תנאים לפחות יש לי כאן, שאחד מהם אפילו לא יתקיים. אני מצטער מאוד, אני מוכן להאמין, אבל אני לא יכול לקבל בלי עובדות. הוא לא עשה שום ניסים גרנדיוזים יותר מה שוודאי לא מה שנביאי ישראל עשו. אין שום הוכחה שהוא אכן דיבר עם האלוקים. אז מלא פלוקלור, אין שום חג שמביע לי על ניסים משהו. אסלאם אותו דבר. יש חגים באסלאם? יש את חג הרמדאן, חודש הרמדאן. מה זה החודש הזה, אתם יודעים? צמים, מקריבים, ממש מסירות נפש. למה עושים את זה? מכיוון... כיוון שבאמת בהתחלה מוחמד אכן ראה את עצמו כממשיך נביאי ישראל. הוא כתוב שם בקוראן את הנביאים שהוא אחד מהם ובעצם האחרון שביניהם. אז מוחמד בעצם טוען שאנחנו יודעים שצום זה אחד האמצעים שלנו לחזרה בתשובה, להתקרבות לאלוקים. אז לקחו את החודש הרמדאן כחודש של צום שבחרו בו מכיוון שנקרא זה חודש ההתגלות. באחד מימי החודש הרמדאן לקראת הסוף, היה את ההתגלות של מוחמד, זאת אומרת, של ג'יבריל, אותו מלאך גבריאל, למוחמד במערה. איזה יום בדיוק אנחנו איננו יודעים? לקראת סוף החודש, מתאריך ה-21 והלאה, פחות או יותר זה היה איזה יום שמה. זכר לזה אנחנו עושים חודש שלם של צום וחודש רמדאן. לכאורה, שוב פעם, אני רוצה הוכחה, הרי אין לנו אפילו הוכחה שהוא דיבר איתו אז. על חד כמה וכמה, מה זה החג הזה? האלוקים ציווה? לא. אבל צריך חג מסוים, אז בחרנו חודש רמדאן. יש את העלייה לרגל, למכה. מאוד מעניין. אתם יודעים למה עולים למכה? שם את האבן הגדולה, חאג' זה נקרא. למה, מה הרעיון? וזה מכיוון שהרי בתנ״ך כתוב שאברהם אבינו עקד את בנו. הרי יש נולד במכה. אז מי זה הבן שאברהם עקד אותו? טוב, זו השיטה של היהודים. אנחנו נחליט שזה ישמעאל. ואז אנחנו ניקח את מכה, כי שם מוחמד נולד. ואנחנו נעשה עלייה לרגל, למרות ששוב פעם, זה לא... קוראים לזה חג הקורבן. זה למה? האלוקים ציווה אתכם את זה? יש לכם... מוחמד עצמו אפילו לא אמר את זה. הוא ציטט מהתנך שבאמת אברהם עקד את בנו. אז שוב, לוקחים פסוקים ואני אעשה את זה מה שאני רוצה, כי הרי... אני צריך איזשהו חג מסוים לדת שלי. אז עוד פעם, אני רוצה רק לדעת, אני רוצה לבחור לדרך רוחנית. אז בא העם היהודי, וזה העם היחיד בעולם שכל החגים שלו טעונים לא רק פלוקלור מדהים, אלא גם הם מבוססים על ניסים שהאלוקים עשה לו. אם זה חג פסח יציאת מצרים,
כל ההגדה, כל הליל הסדר, כל מה שעולה שם, זה הכל זכר יציאת מצרים שהייתה, שכולם יודעים בזה. חג שבועות, זכר מתן תורה, מעמד הר סיני. חג סוכות, שבעה ימים, זכר לענני כבוד. הכל זה זכר לניסי ניסים שקרו עם עם ישראל. אני רוצה לראות עוד עם אחד בעולם, שאלוקים עשה איתו ניסים. אני רוצה לראות. תראו לי קשר עם האלוקים, תראו לי שאלוקים עשה אתכם נס אחד. אחד, לא שלושה, לא שניים, אחד. שזכר הזה תעשו נס. אין כזה דבר, אתם מבינים? לכן היהדות היא הדת, שאני עומד בתור עומד מהצד, שוב, בתור אתאיסט, אחרי שאני יודע שיש בורא לעולם, שזה לוגיקה פשוטה שכל אחד שקצת מעניין אותו יכול לבדוק את הדברים. אני מתחיל לחפש את דרך רוחנית בעולם. אז יש לי את המזרח שמאוד קוסם לי. אבל שמה זה פילוסופיות אנושיות שעולות וירדות כחלף עם הרוח. אתם יודעים כמה גורים יש היום בהודו? שכל אחד יש לו שיטה בפני עצמו ומהלך בפני עצמו ודרך בפני עצמו. נפלא. אבל אני מחפש אמת. זו אמת? אמת לא יכולה להיות אנושית. כי אדם מטבעו בר טעות, נקרא לזה ככה. אז אני שם בודיזם בצד, כי זה בכלל לא קריטריון להשוואה. אז אני פונה לשלוש דתות הגדולות. אז אני רוצה לדעת. אז יש לי נצרות שהתחילה מאדם אחד שנקרא ישו, שלא השאיר אחריו שום דבר, את כתבי הקודש שלו, שזה הקטגוריה האחרונה שכמעט ולא נגענו בה, את כתבי הקודש, תבינו טוב, את מרקוס, שזה האבנגליון הראשון, כתבו 70 שנה אחרי שבכלל ישו נפטר כבר. נצלב יותר נכון, נפטר. 70 שנה לאחר מכן. זאת אומרת שמי שכתב את האבנגליון לא ראה מעולם את ישו. אז איך הוא מתאר מה שהיה אז? זה כמו שאני אנסה לכתוב מה שקרה לפני קום המדינה. אתה יודע כמה שינויים יכולים לקרות בזה? כמה טעויות? אני לא הייתי. אני לא ראיתי. אני גם בספק אם אני נמצא אנשים שבאמת ראו. כי זה לא הדבר כלל עולמי כמו מעמד הר סיני, כמו קריאת ים סוף, כמו יציאת מצרים. ממילא זה נתון להרבה שיקולים, הרבה ספקולציות. לכן שהארבעה אבנגליונים, כביכול אותה אוטוביוגרפיה, כל אחד אומר כמעט משהו אחר. ואני לא נכנסתי כרגע לפירוט, לניואנסים הקטנים, כמה טעויות יש. שתחליט, הרי אתה טוען שהוא בא בכלל מרוח הקודש? אז איך הוא יכול להיות המשיח? אני לא מבין. הרי אנחנו יודעים שהמשיח צריך להיות זרע בית דוד. זרע בית דוד? למשפחותם לבית אבותם, אומר הפסוק. שהיוחסין הולך אחר האבא. אז אם יוסף זה לא אבא שלו, אז ישו מעולם לא יכול להיות המשיח. כי המשיח צריך להיות מבית דוד. אז לפחות שאבא שלו יהיה מזרע בית דוד, ואז אולי כן. אז תחליטו, או שישו אבא שלו, או שיוסף אבא שלו, או שלא. אבל מה קורה פה? ולא משנה שהתזמון בלוקס כתוב שזה הוא 56 דורות מאז אברהם אבינו, במתי זה 42 דורות. אני לא מדבר כרגע על הסתירות, אני רוצה הוכחה. ממילא, כשאתה עומד מהצד ומתבונן, אין לך שום דת בעולם שבכלל מתקרבת להיות ברת השוואה למה שנקרא יהדות. לא בתחילת הדת, שכל הדתות מתחילות במקרה הטוב באדם אחד שטוען חלמתי, האלוקים דיבר איתי, אבל זה גם אני יכול לטעון. מצד שני, היהדות מתחילה בבסיס הרחב ביותר האפשרי. מיליוני עדים רואים בעיניים שלהם את כל הניסים הנפלאות, שומעים באוזניים שלהם את מעמד הר סיני, את נתינת התורה מהאלוקים. מקבלים לידיים שלהם את התורה, לא אחרי 70 שנה. מקבלים מערכת של שמירת תורה ומצוות, זכויות וחובות, שלא ניתן להוסיף ולא ניתן לגרוע עליהם, מערכת סגורה. אז באה הנצרות בשלב מסוים ומורידה את זה כענף יד. איך אתם, על מה אתם מתבססים? ואם ישו הוא היה משיח, הוא היה צריך את כביכול הכי הכי צדיק בעולם. כביכול, הרי אם הוא צומח בתוך היהדות, הכי שומת רומץ, הכי קדוש, הכי פרוש, הכי הכל. ותמיד כשאני ראיתי את הסרטים על ישו, הוא לא נראה בדיוק אפילו שומת רומץ מצוות כזה. כזה, אחד עם שיער ארוך כזה, נחמד כזה. קצת קשה לי, תמיד קשה לי לקבל, אני רוצה לדעת, אני רוצה ללמוד. אבל כשאתה מסתכל על כל הדתות, היחידה שנשארת לך ביד, עם הקבלות, שעוד לא דיברתי על התורה עצמה, שמלאה ורבויה בנבואות, מה שאין בשום דת אחרת, שמלאה ורבויה בממצאים מדעיים, שאין לשום דת אחרת, שהמדע רק היום מגלה מה שהתורה כתבה כבר לפני כ-3,318 שנה. אני לא מדבר על ניסי ניסים שהתרחשו מתועדים בתורה ובתנך כולו, שעולה עיני כל ישראל.
אני רוצה איזשהו עם, איזשהו דת, שיהיה לה משהו כזה ביד. לא היה ולא נברא. אחרי, אם אני אדם שאכפת לו מהחיים שלו, אם אני אדם שבאמת רוצה לא לפספס את החיים שלי, אני אבדוק טוב טוב. הייתי רק עכשיו בסמינר לסטודנטים, אמר לי אחד הסטודנטים, למה יש לאדם שתי אוזניים ופה אחד? זאת אומרת, כדי שהוא ישמע יותר ופחות ידבר. אם נקשיב, אולי גם נשמע. תודה רבה, שיהיה לנו לילה טוב.